סגן ניצב בדימוס בועז גוטמן, שלום, לילה טוב לך. שלום. לשעבר ראש מפלג חקירות ביחה. מר גוטמן, מה המשמעות של הדברים האלה שאומר אתמול מפכ"ל המשטרה בעניין החוקרים הפרטיים שפועלים, שנשלחו בעקבות חוקריו של ראש הממשלה? הוא לא נוסע על פרטים, מי החוקרים. לכן אני יכול לדעת מי החוקרים. זאת אומרת, חוקרים פרטיים, מה הם עשו בדיוק? מה הם עשו? תכף ניתן עוד כמה פרטים בהקשר הזה שמפרסם הערב העיתונאי יואב יצחק, אבל לפני כן, כן. כראש צוות חקירות ביחה. קודם כל, גבי ביבי עצמו. ביבי נחקר בתקופתי פעמיים. לא שלחו אחרי אף אחד, אף אחד. אז ככה שאני לא יודע, המפכ"ל הזה, לגבי האמינות שלו, יש בעיה... חכה לפני המפכ"ל הזה, אני שואל אותך לגבי משמעות של דבר כזה, כפי שמתאר אותה המפכ"ל, ותכף נבחן את האמירה הזו, מה המשמעות של הדבר הזה מבחינת חוקרי המשטרה שפועלים בעקבותיהם, חוקרים פרטיים? זה להגביר את המוטיבציה שרוצים להוריד אותנו, אנחנו חייבים להראות להם מאיפה משתין הדג, תסלח לי על הביטוי. אוקיי. אבל יכול להיות שהדברים האלה שהמפכ"ל אומר... זרמו אליו באיזה צורה של מקור אנונימי, נונזיין 6, מימנות עוד יותר נמוכה מנונזיין 6. טוב, עכשיו בוא נראה. כי הוא חי בעולם המודיעין, הוא עוד לא שוטר, הוא עדיין, הוא טירון בחקירות צווארון לבן. אני אמרתי היום שהוא פינוקיו בחקירות צווארון לבן, גם את זה לא. חכה, לפני פינוקיו, בוא נלך, כי כנראה באמת יש לנו כאן עסק עם אגדות. אני רוצה להראות לך דברים שמפרסם הערב העיתונאי יואב יצחק. הנה, מדהים, מפתיע, המפכ"ל אלשיך מכוון לידיעה שחשפתי בדבר עבירות הבנייה שביצע מני יצחקי, ראש אגף החקירות, על זה שבנה, על זה בנה האשמות, האשמות שווא ששוגרו חוקרים פרטיים. אני נסעתי וביקרתי סביב ביתו של מני יצחקי, אני צילמתי, אני פרסמתי, חוקרים פרטיים לא ולא, כמה שטויות במוחו הקודח של אלשיך. עכשיו נראה כתבה שפרסם יואב יצחק ביוני 2016, כמה וכמה חודשים לפני שנפתחו חקירות נתניהו. אני מכיר את הכתבה. מני יצחק בנה דירת מגורים בלא היתר ולא שילם מיסים. יואב יצחק אומר, אני צילמתי את התמונות, אני פרסמתי את הדברים, אז איזה חוקרים פרטיים? עורך דין פיני פישלר הגיש תלונה נגד מני יצחקי ליועץ המשפטי לפתוח בחקירה. על הדבר הזה. על הדבר הזה. אנחנו קוראנו לו בצחוק, קראו לו למני יצחקי הטרקטוריסט. הוא עובד רק, האיש עם השיער הלבן עובד בכסף שחור. התלונה התייחסה לטענות של דיירים שהוא שילם במזומנים בלי חשבוני או בלי ניירות. יש התלונה, אני פרסמתי אותה בעצמי, עוד לפני שבכלל שמעו ביבי, שמפניה, עבודה, כל הדברים האלה. ואני עכשיו באמת חושש שהמפקח הכללי שתה שמפניה ורודה. אתה אומר, איך אפשר לבסס רצינות, איזושהי רצינות, לאמירה החמורה הזאת של מפכ"ל המשטרה, אחרי שאנחנו בעצם נחשפים לדברים האלה. עכשיו צריך לומר שהיום מתודרכים, היום, ממש היום, מתודרכים כתבי המשטרה, ובעצם נמסר להם שההתייחסות של מפכ"ל המשטרה היא בהמשך לפרסום הזה של יואב יצחק. כן, אבל ההבדל הוא שהמפכ"ל הוא בוגר המדרשה לתקשורת על שם ליאור חורב. אז הוא למד שם משהו. יועץ התקשורת שלו. יועץ תקשורת שלו. הוא נפגש עם 45 עיתונאים ותדרך אותם, אלמלא הייתה עתירה על פי חוק חופש המידע, לא היינו יודעים שהאיש פתח משרד יחצנות במטה הארצי, מה שאף מפכ"ל עוד לא פתח. לא אריה יבצן שהכרתי, לא חיים תבורי, לא אסף חפץ, לא יהודה וילק. 45 עיתונאים ועוד שילם 2 מיליון שקל למורה פרטי בשם ליאור חורב בשביל יחצנות. אז בעיה בשבילו להעיף סחרירים? טוב, אני רוצה סחרירים ספינים כמובן. ספינים סחרירים. ברור, ברור. אני רוצה לראות לך עוד קטע מהרעיון אתמול, בוא נראה. מבין שאם תצא הבשורה ממשרדי להב 433, בעוד שבוע, בעוד שבועיים, בעוד חודשיים, שמשטרת ישראל מצאה שיש תשתית ראייתית להעמיד את ראש הממשלה לדין, אולי על שוחד, אתה במידה רבה תיזכר כמפכ"ל שהפיל ראש ממשלה מכהן. זה לא זה לי את זה, אבל זה תפקידי. המשטרה לפעמים נוברת בכל מיני מקומות לא נעימים. זה לא תענוג גדול להיות בחדר המיון של החברה הישראלית. לפעמים זה לא נעים. בועז, אז נאמר שאחרי כל הדברים שדיברנו עליהם עד עכשיו, יש בכל זאת בידי המשטרה ראיות לשוחד או ראיות לעבירות אחרות שביצע לכאורה ראש הממשלה. אני שואל אותך, באיזה מידה של רצינות אנחנו, הציבור, יכולים לבחון את מה שהמשטרה תאמר לנו מכאן והלאה אחרי הדברים האלה? תראה, אני פה
מחזיק משהו משעשע מבחינתנו כאזרחים, אבל חמור מאוד מבחינת משטרת ישראל. פה משטרת ישראל ממליצה להעמיד לדין את אהוד אולמרט על קבלת שוחד. ידיעות אחרונות פה, זה כמובן לא ישראל היום, לא מעריב ולא מודיע, ידיעות אחרונות פה, 10 עמודים עם מה שנקרא ג'יפה על משטרת ישראל. 10 עמודים. זה 8 לספטמבר 2008. אני באותו יום, פחות, אני כן. באותו יום אמרתי בערוץ 2 שזה ספין של המשטרה, המלצה להעמיד את אולמרט לדין על מרמה והפרת אמונים ושוחד, ושאלו אותי למה, אמרתי, אם היא פוליטיקה שוחד, שיהיה משהו במרמה והפרת אמונים, כי הייתי מתמחה של פרקליטת מחוז תל אביב. 4 שנים אחרי זה, זה התוצאה של התיק. זיכוי, כן. זיכוי. עוד פעם, ידיעות אחרונות, 10 עמודים של ג'יפה על המשטרה, והנה הכותרת שלו. לא נגעתי, הכל בצבע, הבאתי את זה בצבע אמיתי שכל אחד יראה. הנה ההודעה של המשטרה, רוני אלשך, בסמסטר א', והנה התוצאה של רוני אלשך של סמסטר א'. טוב, יאמרו לך במבחן התוצאה, הרי אולמרט ישב בכלא בסופו של דבר, אז על מה אתה מדבר בתיק אחר? אני מדבר על המלצת המשטרה, הסחריר, הספין, מרחו אותו, וזה לא עיתון של אוהדת ביבי, זה ידיעות אחרונות. צריך לקרוא, להחליף את השמות, מה שכתבו שם. זה דבר אחד. איך זה ייגמר בשני משפטים? איך יתגמר הפרשה הזאת? בשני משפטים, גם תוכנים את המוח לאנשים פה כל היום עם סחרירים, המלצה, והם יושבים, ועוד צוות בודק, ועוד צוות. זה נפיחה, סליחה על הביטוי. אני הייתי 21 שנה ביחידה לחקירות הונאה, הייתי שם ראש מפלג. אני לא הייתי רק שוטר פשוט, וגם עורך דין. הסחרירים האלה שמייצרים אותם במשך שבועיים, לא אכפת לי שיעשו סקרים שיעקב פרי מביא את המנדט ה-40 של מפלגת יש עתיד. זה לא מפריע לי. אבל סחרירים כאלה, החוקרים ביחה, דיבר איתי מישהו שלא ינקוב בשמו, היום, היום בערב. הוא אמר, אם אתה תדבר עוד פעם באיזשהו מקום, תגיד שאנחנו לא חוקרי דמה, אנחנו לא פינוקיו, אנחנו לא צריכים ללמוד מרוני אלשך כלום, אנחנו יודעים לעשות את העבודה שלנו. קצין שעזב, שפרש מיחה בכבוד בראש מורם לפני זמן... משפט טוב, לסכם איתו את השיחה הזאת, דברים שאתה אומר נאמרו לך המשטרה, היום. המשטרה... גם אם רוני אלשך ישוגר על טיל מחר לירח, וגם אם הוא לא היה בא, המשטרה הייתה עושה את העבודה שלה. Okay. פקודים שלי נמצאים שם, אנשים משכילים, בעלי ניסיון, חקרו ראשי ממשלות, הם לא צריכים את רוני אלשך. סגן ניצב בועז גוטמן. עכשיו, רק דבר אחרון, איך חייב... זה ייגמר? כן. הדבר האחרון, התיק הולך ליועץ המשפטי לממשלה. ברור. שהוא הסמכות, שם בודקים ראיות. אני הייתי מתמחה שפרקליטת מחוז תל אביב אמרה לי הדס פורר, פה לא נוגעים בסיכומי חקירות בהמלצות של משטרה, רק בודקים את התיק. סגן ניצב בועז גוטמן, תודה רבה לך. זה המקום הכי רציני. הזמן שלנו נגמר, תודה רבה שבאת אלינו. בבקשה. תודה רבה.